אני הולך עכשיו להכין מנה כיפית מאוד של פסטה, מאוד שונה ממה שבדרך כלל מכינים. שימו לב. דבר ראשון, אני לוקח דג, במקרה הזה סלמון, זה יכול להיות עם כל דג טרי אחר. חותך את הסלמון פעם אחת. וככה, ופעם שנייה, ממש לארבעה ריבועים. סטייק של 100-120 גרם. שמן זית, שימו לב ששמתי עם האור כלפי מעלה. כף אחת של שמן זית. מלח גס. ואני מושך את הדגים בשמן זית ועדיין נשאר עם האור כלפי מעלה. זו שיטה שאני מאוד מאוד אוהב. מאוד שונה. מחמים את התנור טוב טוב טוב. פעולת גריל עליון וטורבו. זה צריך להיות במסילה הכי עליונה, כאשר האור כלפי מעלה, כל החימום מגיע. או, שלום, שלום. מעניין, איזה זוג, איזה הופעה. איזה טבח, אדוני שם שלך. אני טבח, אני... הורס, הורס. וואו. איפה נעים, החופה, החיים שלי. שלום, שלום. לא משעמם אצלנו בשוק. זה הבן זוג שלי, הרס. נעים מאוד, נעים מאוד, איזה... עכשיו, כאשר האור כלפי מעלה, כל החום מגיע מכאן, והאור גם יצא פריך, וגם הטעם דרך האור הרבה יותר טוב, הוא יותר חזק, הוא יותר עשיר. אבל אני פותח, מכניס, סוגר את זה ישר, כ-7-8 דקות, וזה מוכן. רק מה? אסור לפתוח את התנור באמצע. בסדר? אנחנו לא רוצים שהחום יברח. תעבדו עם חומרי גלם איכותיים, אל תתפשרו, עד שאתם כבר מבשלים. בדרך כלל תמיד תבשלו לאנשים שאתם אוהבים, נכון? או לעצמכם, ואם אתה לא אוהב את עצמך, מה אתה שווה? או למשפחה שלכם, שאין אהבה יותר גדולה, למה לא להתפנק? ועכשיו, הכנסתי את הפסטה, אני מבשל לפי הוראות היצרן, כשבע דקות. יפה לך אדום. תודה. עכשיו, אני מכין ביצה אלומה. מה שאני עושה, אני לוקח מים רותחים, מוסיף חומץ אל תוך המים. ברגע שיש חומץ בתוך המים ושוברים ביצה טריה פנימה, ככה יוצרים ביצה אלומה, שזה חלמון של ביצה, שהוא כולו מכוסה בחלמון של הביצה. זהו, ניתן לביצים להתבשל. עכשיו, אני לוקח אספרגוס וסכין מאוד חדה. בזהירות אני חותך את הכתרים, אשאיר אותם ככה, ואת האספרגוסים, מה שנקרא את מצרי האספרגוס, חותך אותם בדיוק ככה, והחלק האחרון הוא יותר סיבי ואני נפרד ממנו. אני מעביר לכאן את האספרגוס, מטבל אותו בשמן סומסום, כף אחת, מלח. עכשיו אני לוקח חסה, במקרה הזה חסה ערבית, נקייה, שטופה, בלי חרקים. נפרד מהחלקים הירוקים הגסים. חלקים הקצת יותר בהירים הם אלו שמעניינים אותי במתכון הזה. נניח פסטה, עכשיו אני מגרד פרמז'ן, מעט פלפלים חריפים, קצת חריף, מיץ לימון, אספרגוס שהיה עליו שמן סומסום ומלח. אחרי 7 דקות פותחים את התנור. הדג מאוד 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 עסיסי בצורת ההכנה הזו. באמת, אתם תשברו אותו עם מזלג, הוא יתפרק לכם ככה. מה זה, איזה דג זה? סלמון. סלמון. הוא נראה שמן, הוא אכל מלא לפני זה אצלך. חלו. עכשיו, אני לוקח בזהירות ביצה אלומה,
מטבל אותה במלח, שמן זית, מניחים את החלמון ככה, אוקיי, וליד זה פשוט אני מגיש עם סלט של חסה, קצת לימון טרי, אספרגוסים,